ברוכים הבאים ליום סיורים שכבר עברנו את רובו, לערב עיון שהפך להיות צהרי עיון ל-80 שנה ליישובי חומה ומגדל בגליל המערבי. אמרתי בתחילת היום שבעצם אם אנחנו מדברים על חומה ומגדל אז ה-80 כבר היה כבר הרבה, אנחנו כבר הרבה אחרי 80 לתל עמל, אבל חניתה עלתה לקרקע במרץ 38 והיישוב אילון עלה בנובמבר 38, אז יהיה לנו בכנס שני אנשים, גם מחניתה וגם מאילון שבאים לדבר, רותי יצחקי מחניתה ועומרי רז מאילון, ואנחנו נתחיל עם הרצאה של מנור דביר שייתן לנו את כל הרקע והסיפור של הקמת היישובים. קראנו להרצאה, קח לנו הרבה זמן גם לחשוב איך קוראים להרצאה, כי יש המון משמעות לשם שמדבר את הסיפור. אז הנושא שנתנו הוא מסיפור מקומי או מאירוע מקומי למפעל לאומי, מסיפור של יישוב אחד לסיפור הקמה של 52 נקודות התיישבות, ואנחנו מסיימים, זה חלק מהשינוי שעשינו, אנחנו מסיימים עם ההרצאה של חיים שולמן שהוא מנהל מחלקת חינוך והתיישבות ובעצם ראש תחום המחקר ברשות לפיתוח הגליל, הוא יסיים את הכנס. הכנס מתחיל עכשיו, יסתיים. ואנחנו יוצאים לדרך עם ההרצאה של מנור, בבקשה. תודה למעיין. יפה. ראשית כל הספירה, אתם סופרים 52, מעניין, בתל עמל אנחנו נוהגים לספור 56. ויש גם ספירה מקסימליסטית של 60. למה יש ספירה כזאת, מדוע יש בכלל מחלוקת? משום ש... תרף אנחנו נראה שבחומה ומגדל, כל מה שקשור לחומה ומגדל, יש איזה מין פער כזה בין הזיכרון הקולקטיבי, שעל גביו יש נדבך נוסף, שזה האתוס, חומה ומגדל, מעבר להכל, היא חלק מאיזשהו אתוס או מיתוס, לא יודע, עכשיו שהמורה שלי לפילוסופיה היה חולה בדיוק בשיעור הזה, מה זה אתוס ומה זה מיתוס, אבל בכל אופן, חומה ומגדל זה דפנטלי איזשהו חלק בל ינותק מהאתוס הציוני, לפחות של הימים האלה, מה שאנחנו קוראים ימי היישוב. ולכן יש פער כזה בין העובדות, הספירה המקסימליסטית היא 60, למה? כי יש כאלה נלוו, יש 3 יישובים שקמו בימי המאורעות לפני תל עמל. אז גם הם ביקשו שיספרו אותם, כפר חיטים למשל, וכפר מכבי, ויש גם יישובים שקמו בימי חומה ומגדל, אבל מפורזים, כי לא היה צורך, למשל כפר שמריהו שקם בימי חומה ומגדל, ימי שר ופרץ, כמו שמכנים אותם, קם יישוב מפורז, כי לא היה שום צורך. כפר אושה או כפר מכה אושה, קם גם כן מפורז בימי חומה ומגדל, ככה שיש, אנחנו תכף נראה איך נראה איך הסיפור והעובדות ככה לעומת הנרטיב. בעוונותיי, כמו שהזכיר מעיין, אני התארחתי במוזיאון חומה ומגדל, ושם היינו מקבלים בדרך כלל ילדים בכיתות ד', ה', הייתי מושיב אותם בעמדת הגנה, אתם יודעים, משיבוב חומה ומגדל קלאסי, לא במתכונת של חנית, השואה קצת יותר גדול, אבל חומה ומגדל קלאסי. כן, תל עמל, למעשה המוזיאון חומה ומגדל, נאמר עליו משהו, מוזיאון חומה ומגדל, זה אתר שחזור, זה ספק מוזיאון, ספק אתר שחזור שמשחזר את סיפור חומה ומגדל וגם את סיפור תל עמל, היישוב הראשון לחומה ומגדל. חצר שהגודל שלה זה בדיוק דונם אחד, 35 על 35, עם שתי עמדות הגנה שיוצאות משתי פינות של החומה, בשביל שיהיה אפשרות לשליטה באש גם למי שמתקרב לחומה. אין בזה שום חידוש, אם תלכו לבלבואר, בכוכב הירדן, יש שם את אותו פטנט של אותם ביצורים. ושם הייתי מושיב את הילדים על חבילות חציר. למה חבילות חציר? היישוב הזה היה כל כך קטן שאת שתי הפרדות או הסוסות היו שמים שם בעמדת הגנה, זאת אומרת זה היה גם מורווה וגם עמדת הגנה. ואחרי שהילדים היו גומרים לעלות אבק מהחבילות חציר,
והמורות היו מפסיקות לצעוק ולרטון, הייתי שואל את הילדים, לאן הגעתם? ותמיד בכל כיתה יש איזה ילד חכם כזה שמרים את היד, או ילדה חכמה, ואומרים, הגענו למוזיאון חומה ומגדל, היה פעם חוק עותמני וחוק בריטי, ובאו בלילה והקימו יישוב, וכל הסיפור הזה שאתם כבר שמעתם, אתם במהלך היום כבר הזכיר גלעד כמה פעמים שישובי חומה ומגדל, כמעט כולם קמו ביום, וגם אלה שקמו בלילה למעשה הם התחילו בלילה, אבל רוב העבודה נעשתה ביום. ולא היה שום חוק בריטי, אלא שהמיתוס התקבע, פשוט ככה, מאיפה הוא בא, תכף אנחנו ננסה להבין. אבל גם אני שהייתי בכיתה ד' או אי מעניין, גם אותנו לקחו לתל עמל, אז עוד לא היה אתר שחזור, אבל היה מוזיאון שאותו החזיק בחור מתל עמל בשם יהושע לוריה. וגם הוא שאל אותנו, לאן הגעתם? וגם אצלנו היה איזה ילד חכם, ואני לא זוכר אם זה הייתי אני או לא. מה שכן, אני זוכר את התשובה של יהושע לוריה, בן אדם עם המון ככה נוכחות, היה לו קול כזה, הוא היה משהו אדיר. היה מורשת. למה? היסטוריה. הוא היה משהו, הוא היה אישיות יוצאת דופן. ואני זוכר את התשובה שלו, הוא אומר, הייתי מאוד שמח להגיד לכם שבאמת עשינו את זה בלילה, אז אני יודע שזה נשמע מאוד רומנטי, אבל מה לעשות, אני לא יכול לשקר לכם, אני הייתי שם. הייתי שם ועשינו את זה ביום. וזהו, בואו נעבור ל... איפה לוחצים? יפה, וזה כבר ציטוט. סיפורה של התיישבות חומה ומגדל חושף פער עמוק בין הזיכרון לבין ההיסטוריה. פער זה גורם בדרך כלל קושי לקבל ממצאים של מחקר היסטורי על תקופה קרובה לימינו, או קושי להשלים עמם, שכן הזיכרון האישי והזיכרון הציבורי של האירועים מובנה זה כבר, והפרט והחברה נרתעים מעדכונו. במקרה של חומה ומגדל, הציטוט הזה דרך אגב הוא בכלל מהקדמה של ספר על רמת הגולן, אני פשוט שיניתי את השורה הראשונה, על כשמדברים על חומה ומגדל, אז מעל הזיכרון הקולקטיב יש את הקומה הנוספת, שזה הנרטיב, המיתוס, שעוד יותר קשה לעדכן אותו. אז אנחנו עכשיו, בעצם הסיפור של חומה ומגדל יש לו, אני מחלק אותו לשני שלבים. יש את השאלה הראשונה, מה בכלל גרם לצורך הזה להקים מין יישוב כזה של חומה ומגדל ביום אחד? מה המאפיינים של יישוב כזה? מה היה התנאים ומה היה הצורך? או בקיצור, במילים אחרות, סיפורה של תל עמל, כי הסיפור של חומה ומגדל בשלב הראשון זה סיפורה של תל עמל. מגולם כל כולו בסיפור של תל עמל. החלק השני של ההרצאה זה איך מהאירוע הזה שהיה אירוע מקומי, בניגוד למה שכתוב פה למשל בוויקיפדיה, את המבצע יזם ארגון ההגנה על פי הרעיון והתכנות של שלום. זה לא לגמרי שגוי, כי היו יישובים בשלב המאוחר באמת רוב היוזמה עברה לארגון ההגנה, אבל בשלב הראשון להגנה לא היה שום חלק בזה, וגם לא למוסדות המיישבים. זאת אומרת, זה היה יוזמה מקומית לגמרי של קיבוץ ניר דוד. השלב השני זה השלב שבאמת איך התגלגלה היוזמה המקומית הזאת, בהתחלה בשיטה של קופי-פסט, עד שהמדינה שבדרך לקחה את המושכות והפכה את זה לאיזושהי אסטרטגיה לאומית להשיג מטרות פוליטיות. מהמחלקה להתיישבות, מאסטרטגיה התיישבותית, זה הפכה לאסטרטגיה מדינית להשיג מטרות פוליטיות. אז אלה שני השלבים, ואנחנו מתחילים עם תל עמל. הסיפור של תל עמל, שבו חברים. הסיפור, פה אנחנו כולנו באווירה כזה של חומה ומגדל, כולם חברים. חברי קיבוץ, הסיפור של תל עמל ובכלל גם אחר כך הסיפור של חומה ומגדל זה סיפור קודם כל של השומר הצעיר, בחלק הקרדיט הגדול ביותר.
אם להתעסק במפלגתיות, למרות שהחומה המגדל, הסמל שלה זה אחדות ולא מפלגתיות, אבל תל עמל. השומר הצעיר שכן מפם? השומר הצעיר, כן, כן. בגלל זה הם גם לא התפלגו, כי הם כולם היו מפם. הסיפור של תל עמל, כמו הרבה קבוצות באותה תקופה שהיו מועמדות להתיישבות, מתחיל הרבה לפני העלייה לקרקע בשלב כזה של התגבשות, מה שמאפיין את הקבוצה של תל עמל, וזה מאוד חשוב. הבסיס שלהם, הגרעין הראשון, היה גרעין של בני הארץ, אנשי השומר הצעיר, גרעין א' של אנשי השומר הצעיר, בני הארץ, שחלקם הגדול גם למד במקווה ישראל, זאת אומרת, היה להם איזשהו רקע חקלאי. הם יושבים בצריפים בנחלת יצחק בהתחלה, ככה בתחילת שנות ה-30, מתחילים לגבש את הקבוצה ולעבוד תוך כדי במה שניתן היה לעבוד. הימים, צריך לזכור, אלה הם ימי הפרוספריטי. וזה שאני משתמש במילה הלועזית, זה כי לא היה זאת מילה עברית, המילה סגסוג הזאת לא נכנסה למילון, אתם יכולים לבדוק אותי, בן גוריון בעצמו השתמש במילה פרוספריטי. ואיזה פרוספריטי זה היה? תחילת שנות ה-30, המכבייה הראשונה. היריד המזרח, יריד המזרח הבינלאומי. בתי קפה בתל אביב, אלו היו באמת ימים happy times, מה שנקרא, happy days. ולהיות חלוץ בתקופה ההיא ולהפריח שממות, זה היה ככה, היו גם כאלה שעשו את זה. אבל היה כל כך טוב בתל אביב, שהרבה פעמים ההורים של אותם ילדים שלו, בשביל מה אתם בכלל צריכים לעשות את זה? זאת אומרת שהייתה גם אלטרנטיבה, זה לא עלייה שלישית, שזה, יש פה גם, יש פה אלטרנטיבה, ובכל זאת זה מה שהם רוצים לעשות. ואם כבר להיות חלוצים, אז איפה לעשות את זה? במקום הכי, הכי חלוצי בארץ, ובאותה תקופה, המקום הכי חלוצי בארץ, ה-Wild East של אותה תקופה, עמק בית שאן. אתם מנסים לדמיין את המקום הכי קשה באותה תקופה, עמק בית שאן, ביצות, בדואים, שממה, חום אימים בקיץ, והם רוצים להתיישב שם, כי יש להם גם יתרון נוסף בעמק בית שאן, וזה שהקיבוץ הכי מזרחי עד אותו זמן בעמק, זה קיבוץ בטלפה. ואז באותה תקופה, אתם יודעים, הכל היה מפלגתי, המפלגה הייתה, היה משקל מאוד מאוד גדול. קיבוצי חומה ומגדל ככלל יצאו תמיד, אי אפשר, זה דורש לוגיסטיקה, אי אפשר יום אחד לבוא ולהקים יישוב, צריך להכין הכל, צריך לוגיסטיקה. וקיבוצים ותיקים שימשו בדרך כלל את הבסיס הלוגיסטי לקיבוצי חומה ומגדל שיצאו מתוכם. אז תל עמל, עוברים לקיבוץ בטלפה, לפחות חלק מהגרעין עובר לקיבוץ בטלפה. בינתיים הם גם גדלים, הם קולטים אליהם גרעין פולני. מה שאומר שבתל עמל משך עשרות שנים יהיה אוכל נורא והיום, תפל. אנחנו סבלנו מזה במוסד, הם היו עושים את האוכל. והם מתחילים גם שם לחפש עבודה למזלם יוסף שוויץ. איש הקקל נותן להם משימה. הם אמרו לו, אנחנו, מה אתם יודעים לעשות? אנחנו טרקטוריסטים, אנחנו למדנו במקווה ישראל, נתן להם שני טרקטורים, הם טוענים שאחד מהם הם קנו בעצמם, והולכים לאבד בעין את אדמות ג'בול. איפה זה אדמות ג'בול? אם חושבים על עמק בית שאן מתור מקום נידח, אז אדמות ג'בול זה איפה שהיום ירדנה בית יוסף, 15 קילומטר מבית אלפא, בערך 10 קילומטר מגשר שאז ישבה כבר באשדות יעקב, 34. 34 עדיין. הם עדיין בגשר. משק גשר? יושב בגשר. זאת אומרת, 10 קילומטר בערך מגשר וממנחמיה. מקום שומם, והם תוקעים את האוהלים שלהם בין אוהלים של אוהלי קידר של בדואים בשבט הרווארנה ועוד איזה שבט. סיכון אדיר, אבל אפילו לאותה תקופה זה נחשב מעשה נועז, אבל זה מה שהם עשו. מאבדים את האדמות, עושים חריש שבעיקרו הוא חריש פוליטי. בשביל לא לאבד את האדמות באלף, מאבדים אותם בעין, אבל בגלל שהם היו חבר'ה צעירים ו...
עם הרבה יוזמה, והם גם הספיקו לזרוע, למרות שהם לא התבקשו לזה. וגם שולחים אותם לאבד כל מיני אדמות, איפה שקונים. הצרה של עמק בית שאן, בניגוד לרכישות הגדולות של שנות ה-20, זה שאין יותר אפנדים גדולים שיושבים בלבנון, ויש להם 60,000 דונם או 30,000 דונם שאפשר לקנות איזשהו גוש, אלא אדמות שהבריטים חילקו מן ההפקר לבדואים שהשתלטו עליהם בלאו הכי, ולכל מיני אפנדים מקומיים, כמו מוסא עלמי, חילקו להם את האדמות במחיר מציאה. ואת האדמות האלה מנסה לקנות הקקל, 1,000 דונם פה, 3,000 דונם שם, איפה שאפשר. והטרקטוריסטים האלה מתל עמל הולכים לפה, הולכים לשם, תוך כדי כבר מתחילים לחוש את האדמה, מה שנקרא, ולהתכונן להתיישבות. בבטלפה, איפה שישבו התל עמלים למרגלות הקיבוץ, עושים שיחת קיבוץ כל ערב, זה מה שעושים בשומר הצעיר. ובין היתר, הם חשבו איפה להתיישב. הנועזים שבחבורה, הקיצוניים, רצו את אדמות ג'בול, כי שם עוד יש ביצות ויש קדחת ויש מלאריה. היותר שפויים רצו להתיישב קרוב לבית אלפא, כי הבית אלפאים אמרו להם, בואו תקימו איתנו איזשהו גוש של השומר הצעיר, שנוכל ככה לחנך ביחד את הילדים, להקים איזשהו גוש התיישבותי, בסוף ההיגיון ניצח. אולי גם היו שם כבר כמה שחשבו על הנדלן שם באסי לעשות צימרים, לא סביר. והם מתחילים כבר ב-1935, או אפילו בחורף 1934, כבר לזרוע באדמות תל שוק, 3 קילומטר מזרחית לבית אלפא. הם זורעים אספסת, ולפי הזיכרונות שלהם אפילו 60 דונם גן ירק, שזה הרבה מאוד. זאת אומרת, הם כבר ממש איבדו את האדמה. נחל שאנחנו רואים זה... זה האסי. זה האסי. הם שם, עכשיו כמובן הם לא יושבים שם, אלא מקיבוץ בית אלפא, כל יום הם באים, הולכים, באים, הולכים. מתחילים להתכונן לקראת האישור, בסופו של דבר צריכים לקבל אישור, האדמות הן אדמות קקל, יש את ארצבל, יש את וייץ, ויש את יוסף אבידר מטעם ההגנה, והם צריכים להחליט, לתת להם אישור לעלות לקרקע. זה כמעט קורה, ואלא שפתאום ב-19 לאפריל 1936, מאורעות ביפו, אף אחד לא קורא לזה בינתיים, הערבים קוראים לזה פאורה, ואנחנו לא יודעים ערבים, אם היינו מקשיבים לערבים, רבה מהבעיות שלנו היו נפטרות, אבל אנחנו... מה זה פאורה? פאורה, לא פאודה, פאורה, זה מרד. בהתחלה אבל זה מתחיל כפוגרום, כפי שהיה לפני זה ב-1929, כפי שהיה ב-21, כפי שהיה ב-1920, מה שנקרא מאורעות. המאורעות האלה הם אינם מאורעות יזומות, זה ספונטני, ספונטני, מחממים את הפלאחים, בעיקר מישהו פה מדבר אחד איתי, זה קצת מפריע. מחממים אותם ספונטני. מה שקורה זה שיש הרבה סכנות, התקופה היא תקופה של פרוספריטי, אבל במקביל יש בצורת בחורן. ויש מלא סכנות, מישהו, אתה הראית בהתחלה את הגרף הזה. מה שהראית בדיאגרמות, אבל לא הסברת, הראית את האחוזים. אבל צריך להבין שבמספרים תמיד הייתה הגירה ערבית יותר מהגירה היהודית. אנחנו מדברים על גלי העלייה שלנו, אבל במקביל העלייה של הערבים מסוריה וממצרים תמיד במספרים הייתה יותר. באחוזים היישוב היהודי כוחו עלה. במספרים הגלי העלייה של הערבים היו גדולים יותר, הם מתיישבים בסכנאות מסביב לחיפה, מסביב ליפו, שם היה הכי הרבה עבודה. והחורנים האלה, מדרך כלל הם באים רק גברים לעבוד, אז קל מאוד לחמם אותם, חורנים גם לא כל כך מפותחים. ומתחילים מאורעות של יומיים, שגובים בסך הכל 17 קורבנות. כל זה, אני מספר לכם, כי בלי להבין את הרקע של המרד הערבי שימשיך בהמשך, כבר אמרתי זה המאורעות בנבי מוסא, אפריל 1920,
תרפ"א 1921, ברנר. 1929, מאורות, אנחנו זוכים את חברון ותרפ"ט, אבל זה המאורות בכל הארץ. וזה מה שקורה, מה שמבדיל את אירועי יפו מאירועי חברון ומאירועי תרפ"א ותרפ"א, זה שהיישוב הערבי, הצד הערבי מוכן, יש בו הנהגה שבשלה להוציא איזשהו מהלך מתוך האירוע הספונטני הזה, בשלה להוציא איזשהו מהלך שהוא כבר הרבה יותר מאורגן מאשר איזשהו פזעה כזאת של עליהום שהורגים יהודים, טבח של כמה ימים ונגמר, אלא משהו יותר מתוכנן. מי שעושה את המהלך בהתחלה זה הפרנג'י הזה שנקרא עוני אל אבדי, מפלגת האיסטקלל. הוא נותן תוקף לאיזושהי שביטה שמכריזים עליה בשכם. ברגע שהוא עושה את זה, אז לאחד ג'מין, שהוא האחרון שהיה לו אינטרס במרד כזה, אין לו ברירה, בשביל שהוא לא לאבד את העם, אז הוא נותן תוקף לשביטה. למעשה הוא עושה איזושהי מין מפלגת אחדות לאומית של כל המפלגות הערביות, שהוא כמובן עומד בראש המפלגה הזאת, בראש האחדות הזאת, הוא קורא לזה הוועד הערבי העליון. והוא נותן תוקף, אני לא צריך להגיד מי זה, נכון? חאג' אמין, ביבי עשה לו את ה-PR, את היחסי ציבור הכי טובים שייך לבקש. בזיכרון ההיסטורי הפלסטיני, הוא נזכר כאיזשהו בוגד. תשימו לב, איך אנחנו יודעים את זה? יש טילי קסאם, אז הדין אל קסאם זה הגיבור הפלסטיני. יש טילי קסאם, יש גדודי אל קסאם, אין אף טיל על שמו של חאג' אמין אל חוסייני, כי הוא לא נזכר טוב עד שביבי עשה לו יחסי ציבור, הציג אותו כאיזשהו מתון. הוא נחשב למתון בלילה קיצוני ביום. למה? בלילה הוא היה נפגש עם הבריטים, ביום הוא היה נועם במסגדים. כך הוא היה משחק את המשחק הפוליטי שלו, אבל שהשביטה הוכרזה, אז הוא לא היה לו ברירה, והוא נותן תוקף לשביטה. ואלה הם שלושת שלושת הדרישות שהם מעלים, כפי שהזכרת, רק אני חושב שראיתי לתקן את הדרישה השלישית, זה לא, אני לא חושב שהם דרשו הקמה של הנהגה, ממשלה ערבית, אלא ביטול המנדט, וכפועל יוצא, הם פעמו עם היהודים, אנחנו כבר נסתדר, אנחנו פה הרוב, אנחנו ברגע שאתם תיצאו, אנחנו כבר יודעים מה לעשות עם היהודים. כמו שאמרת, התפתחות תל אביב, למה זה קרה דווקא ביפו? אפשר לראות את התפתחות תל אביב בתור דוגמה מרחוב, סליחה, מ-70 משפחות ב-1909, אנחנו כבר רואים 1936 כבר 120 אלף איש, זאת אומרת, אם אני ערבי שנולד ב-1900 ביפו, רק לא לדבר אחד איתי, זה נורא מפריע לי. אם אני ערבי שנולד ב-1900 ביפו ועומד על הגבעה, איפה שמה שקרוע שאחרי זה השטח הגדול, ורואה איך בגיל 9 בונים שכונה, וכעבור שאני בן 36 אני כבר מסתכל ואני רואה שלא רק שתל אביב גדולה פי 3 מיפו, אלא גם ביפו יש שליש יהודים, ככה למי שגר בערים הגדולות, זה מה שהוא חווה. גורמים נוספים, לא חשוב. פאוזי אל קאוקג'י במהלך המרד מגיע, והוא זה שנלחם בבריטים. זה נכון מה שאמרת, המרד הוא כביכול נגד הבריטים, הדרישות הן כנגד הבריטים, אבל עד שקאוקג'י מגיע, עיקר הלחימה וההתנכלויות היו כנגד היהודים, לא כנגד הבריטים. הם היו מספיק חכמים להבין שלא כדאי להם להיכנס חזיתית בבריטניה, הדרישות הם מהבריטים, אבל הפגיעה היא ביהודים. המרד הוא גם וגם, שתי חזיתות, כנגד היהודים וכנגד הבריטים. זה דרך אגב הייתה אחת הבעיות שלהם, שהם לא ידעו נגד מי הם צריכים להילחם. מגיע קאוקג'י לארץ, וזאת גם הייתה אחת הסיבות לדעיכת המרד, שהבריטים הביסו את קאוקג'י. וכדי לתת לו להימלט, היו חייבים לתת לו איכשהו לרדת ממה שנקרא מהעץ, וככה נוצר איזשהו הסכם עם המופתי. זה אותו קאוקצ'י מצפה. זה אותו קאוקצ'י שלא ילמד את הלקח ויבוא עוד פעם ב-48, כן. וזה ככה כביכול ב-12 לאפריל 1936, כעבור 175 יום,
מאז תחילת המאורעות, כביכול זה נגמר. אנחנו היום חכמים להגיד שהמאורעות האלה נמשכו 3 שנים, אבל בזמנו אחרי חצי שנה הם כביכול נגמרו, עם 28 שוטרים בריטים הרוגים, יהודים 80 נהרגו, כמעט 2,000 התנפלויות, עצים שנקרטו, שדות שנשרפו, ימים של סער, ואז יש כביכול הפסקה באלימות מבחינתם של הערבים, והם אומרים את זה בגלוי, הם רואים את זה כעודנה, זאת אומרת, מקום של להתעצם לקראת המערכה הבאה, והם אפילו מתגאים בזה שכל ראשי הכנופיות הולכים לעיראק בשביל להצטייד בנשק ולהתאמן לקראת המערכה הבאה. ועדת פיל מגיעה לארץ לחקור חודש וחצי, חודשיים, הם יראיינו, הם יעשו עבודה נהדרת פה להסתובב בארץ, לראיין, ואחרי זה עוד חצי שנה להסיק את המסקנות שלהם. ובינתיים אנחנו חוזרים לתל עמל. הם כבר היו על סף התיישבות, הם כבר הרגישו את האדמה, גידלו גן ירק, קצרו אספסת. ואז ב-20 לאפריל, יום אחרי שהאירועים פורצים ביפו, והאירועים בהתחלה היו רק ביפו ביומיים אלה, חוץ מתל עמל, המקום אולי היחידי בארץ, מחוץ ליפו, שהמאורות הגיעו אליו כבר ביום השני, זה תל עמל. והם רואים בעיניים קלות מקיבוץ בית אלפא את המחסן שלהם ואת האספסת עולים באש, שוטרים בריטים לא נותנים להם להגיע לשם, רואים להם, זה על אחיותכם, אנחנו לא נבוא להגן עליכם, אין לכם מה לחפש שמה. והם יושבים בקיבוץ בית אלפא וצריכים להחליט מה לעשות, וכבר עוברת חצי שנה של מאורעות ולא נראה שזה הולך להיגמר. ואז באוקטובר למעשה יש הפסקה, אז למה לא לעלות להתיישבות? אבל לא נותנים להם עדיין לעלות להתיישבות, אומרים להם זה מסוכן. כשהבעיה הגדולה, הסיבה הרשמית שלא נותנים להם לבוא להתיישב, אומרים להם אתם לא תוכלו להגן על עצמכם, וזה ייגמר בקטסטרופה. אתם לא יכולים לעלות להתיישבות, כי מה תעשו? תבואו, אם תעשו כמו שעשיתם פעם שעברה, תתחילו לבנות שאתם כל יום חוזרים לבית אלפא, אז יהרסו לכם, ישרפו לכם, יבזזו לכם כמו שעשו לכם פעם שעברה. אם תבואו ותקימו אוהלים בשטח כדי להקים את הנקודה שלכם תוך כדי, זה סכנת נפשות. בקיצור, אין לכם מה לעשות. יושבים בבית אלפא התלמלים, עושים שיחות קיבוץ, ואז הם אומרים, טוב, אם הבעיה היא ביטחונית, אנחנו צריכים לבצר את עצמנו ביום אחד, להקים איזושהי נקודה מבוצרת שאנחנו נוכל ביום אחד להגן על עצמנו. בהתחלה הם חושבים על לבנות צריף עם גגות, עם קירות כפולים. אחר כך הם אומרים, אנחנו פשוט נחפור איזשהו, כמו במלחמת העולם הראשונה, נעשה איזשהו חפירות ונשכב בחפירות. כל הרעיונות האלה לא מאשרים להם, לא עובדים. ולאט לאט הם מתחילים לפתח את הרעיון, עד שהם מגיעים לרעיון הזה של חומה 35/35 עם מגדל שמירה. מגיע יוחנן רטנר לביקור בבית אלפא, שהוא היה גם מהנדס בטכניון, פרופסור לאדריכלות, וגם איש הגנה, ושלמה גור מתל עמל מציג בפניו את התוכניות שלו. וסוף סוף, אחרי שבבית אלפא אמרו להם שזה לא ילך, וכולם מנסים לרפות את ידיהם, הראשון שבעצם סומך עליהם את ידיו ואומר להם, חבר'ה, זה אפשרי, אמנם אתם בחורים צעירים, אבל מה שאתם אומרים זה אפשרי לביצוע, לכו על זה. וככה הוא רק מתקן להם את הסרטוט, אומרים שבהתחלה הם רצו לעשות שני עמדות שמירה, הוא אומר להם אף אחד לא יאייש אותם, תעשו אחד, ומתקן להם ועושה להם חיזוקים. וככה הם מתכוננים להיאחזות. אז זה שלמה גור שניתן לו יותר מאוחר הקרדיט, הוא בצניעותו אומר זה לא רק אני, אבל הוא היה הראש הטכני מאחורי תל עמל, וזה יוחנן רטנר מהטכניון, כמובן שהוא לא נראה גדול 25, לא הצלחתי למצוא תמונה שלו צעיר.
ואז בא עשירי לנביא אחור רגע. מתודית. בעשירי לדצמבר, אחרי שעשרה ימים קודם, כבר הכל היה מוכן, אבל ירד גשם, אז הם לא יכלו לעלות. בעשירי לדצמבר 1936, יוצאת שיירה מקיבוץ בטלפה, והשיירה הזאת מובילה עליה לוחות מוכנים, גם של צריפים וגם של חומה, מסעיות של חצץ, ואת המגדל כולו הביאו שלם. לא היה פה, לא ארצפלד בהקמה של תל עמל, ארצפלד לא היה, ווייץ לא היה, הכל הם עשו ככה ביוזמה מקומית. השמירה שניתנה להם הייתה שמירה במעין חרוד, איך קראו לו? המאז האחראי על הביטחון בגוש. שטורמן, אז כבר הוא בקקל. היה איזה אליהו אחד משהו. אליהו, בן אליהו. בן אליהו, כן. בן אליהו הזה. הוא היה במשטרה, כן. כן, הוא היה אחראי על ההתיישבות, והוא היה מה שנקרא קרימצ'ק. הוא בא מקרים, והיה לו את החברים הקרימצ'קים שלו. וכל קרימצ'ק היה לו אקדח, אז הוא מגייס את הקרימצ'קים האלה ליום העלייה בשביל להגן על היישוב. לא היה שום דבר ממוסד בארגון של תל עמל, להפך, הם עשו את זה כנגד הדעה של רוב הגורמים הממסדיים. אבל הם מצליחים לעשות את זה, השיירה יוצאת בשלוש בלילה, מגיעים לשטח, פורקים את כל הציוד, ועד אחר הצהריים היישוב עומד על טילו. שני צריפים מתאים לאכלס, וכמה אוהלים, מתאים לאכלס 30 אנשים שנשארים שם, ולמחרת כותרות בכל העיתונים בארץ, רועשים וגועשים, מלך אנגליה, אני חושב, אדוארד השישי, מתפטר בשביל לחיות עם הפילגש שלו ונותן את הכיסא לאח שלו המגמגם. על הידיעה של קיבוץ תל עמל יש ידיעה, זה כל הידיעה בעיתון דבר. אתמול התחילה עלייתו של קיבוץ, הם בכלל לא מבינים, התחילה עלייתו, המושג הזה של חומה ומגדל, יישוב ביום אחד, לא היה בכלל, זה לא נכנס לתודעה של אף אחד. על אדמת אל שוק מזרחה לבית אלפא, כל היום העבירו מכוניות וטרקטורים את המכשירים והכלים מבית אלפא, מקום מגוריו הארעי של הקיבוץ. השמחה בבית אלפא הייתה רבה, כל ימיו הייתה בית אלפא הנקודה הקיצונית במזרח, ועתה נוספו להם שכנים. שום דבר על חומה, שום דבר על מגדל, עוד לאף אחד אין את המושג בעצם שיש פה איזושהי תפנית. לפני שער הגולן, היו עוד, היישוב הבא שקם בשיטה הזאת, וממש לא במקרה, הוא קם בצד השני של העמק, ממול תל עמל, קיבוץ שדה נחום. אותו רעיון, הם למעשה היו בתור שלהם להתיישבות לפני תל עמל, אבל תל עמל, האלמנט הצברי שלו, שאם אומרים לו לא, אז אפשר אולי, ואפשר לעשות בו כוחות עצמם, והיוזמה זה מה ש... זה היה ההבדל שתל עמל ככה השיגה את מה שאחרים לא השיגו. בתל עמל גם יש לציין שאפילו האדמות, אדמות אל שוק, למעשה בדיעבד הסתבר שהם בכלל הובטחו לקיבוץ רודגס שלימים יקים את טירת צבי, אבל גם זה כנראה לא היה להם אכפת לתל עמל. הם מקימים שדה נחום כעבור 25 יום, קם בדיוק באותה שיטה, כששלמה גור, האדריכל של תל עמל, הוא גם מלווה את העלייה של שדה נחום, והוא ילווה את רוב העליות של חומה מגדל, ממש יהיה בצוות המצומצם הזה של ארצפלד ווייץ וכל ה... הוא יהיה התפקיד שלו להתאים לשטח את השיטה והעליות על הלוגיסטיקה, ככה שיש לנו איזשהו אפקט של copy-paste, אבל עדיין היוזמה היא יוזמה מקומית ולא יוזמה מדינית. אז הקונספט של חומה ומגדל זה שלמה גור פיתח? כן. אולי תהיה. ביחד עם מתנה. קבוצת השדה, כך קראו לה בהתחלה, נחום הגיע אחר כך, קבוצת השדה יצאה... מבית השיטה, כן. קיבוץ המאוחד, אבל זה לא היום. כן. נכון. של הקיבוץ המאוחד. נכון, הם היו ב... 4 קילומטר מזרחה. נכון, ממש אותו, אוקיי, copy-paste, כן, copy-paste כבר אמרנו.
היישוב הבא שקם בשיטת חומה ומגדל הוא בין, לא שער הגולן, לפני זה בין חורג לחומה ומגדל, זה קיבוץ גינוסר. מדוע בין חורג? מהרבה סיבות. קיבוץ גינוסר קם על אדמות איקה ולא על אדמות לאום, לא על אדמות קקל. ולכן אי אפשר היה לתת לו איזושהי תמיכה מוסדית. תמיכה מאוד מוגבלת, כמו כל מה שארצפלד עשה בשביל גינוסר זה לתווך בינם לבין איקה, כי נוצר ביניהם קונפליקט, כי הם גם עשו את זה בלי רשות. למעשה גינוסר יותר ממה שהייתה קביעת עובדה בשטח כנגד, כנגד הערבים, הייתה כנגד איקה, כי איקה לא הסכים עליהם לעלות, והם גם לא קמו ביום אחד. איך אניטה שפירה הביוגרפית של יגאל אלון אמרה, הם הקימו חומה ומגדל בהתאם לאופנה של אותם זמנים, והם לא עשו את זה ביום אחד, הם לא יכלו לקבל גם את כל הלוגיסטיקה הזאת. והקיבוץ, שתי הנקודות הבאות שקמות, כבר יש להם את המאפיין הרבה יותר חומה ומגדלי כזה קלאסי, זה שער גולן ומסדה, קמו באותו יום. וכשמסתכלים גם על המפה, הם קמו בצד המזרחי ביותר של עמק הירדן, על גבול הירמוך, כאילו יש פה איזושהי יד מכוונת. אבל למעשה גם כאן עדיין המדינה עוד לא התעוררה. המדינה עוד לא בתמונה, זה עדיין לא אסטרטגיה לאומית. קבל הסוכנות. הסוכנות היהודית, המדינה שנקרא המדינה שבדרך, המחלקה להתיישבות, כן. ארצפלד וויץ הם אבל מלכתחילה שם, מלכתחילה בהתיישבות, אבל המדינה שתכף נגיד מי זה בדיוק המדינה, עדיין לא שם. שער הגולן ומסדה קמות שני יישובים באותו יום, יוצאים בעיקר מאפיקים עם קצת עזרה לוגיסטית מבית זרע. אפשר לראות כאן את הצי של המסעות, באותה תקופה זה משהו חסר תקדים, כזה גודל של אירוע. הכל כבר הרבה הרבה יותר ממוסד. הנותרות שמלווה אותם זה נותרות שהיא בעיקרה נותרות חוקית, או איזה יופי, הם חוצים פה את מסילת הרכבת של, לכיוון צמח. גודל כזה של מסעיות ועשייה, וכאן מתאווה בשער הגולן, מתחיל להתאוות האתוס הזה סביב, כולם רוצים להצטרף, כולם רוצים לקחת בזה חלק ביישובים האלה, מתחילים להבין לפחות בהתיישבות העובד, מתחילים להבין שמשהו גדול קורה כאן, אבל עדיין ארצפלד ובית בעצמו, כנראה יש מכוח, הם היו בכלל ביום עלייה של שער גולן ומסדה, אבל יש פה כבר איזשהו תהליך של משהו יותר גדול שקורה, מפעל כזה גם להוציא שני יישובים כאלה ביום אחד. הרבה יותר מאורגנים, יש תמונות אחרות משער הגולן ומסדה שרואים שכבר הגגות, זה לא גגות פח אלא גגות רעפים, בונים כבר משהו, לומדים מהניסיון, משופשפים, וכבר יש יכולת גם לבנות ביום אחד הרבה יותר מהניסיון המצטבר, לעשות את זה בצורה הרבה יותר טובה. האיש שהופך להיות הרוח החיה שמאחורי חומה ומגדל זה אברהם ארצפלד. מה היה הג'וב שלו? הוא היה אחראי, בהגדרה, כמו שחדווה אמר, יושב ראש, ראש המרכז החקלאי, היה לו איזה משרד בתל אביב, אפילו בלי מזכירה אם אני לא טועה. במילים אחרות, מה היה הגדרה שלו בפועל? הוא היה אחראי על התור, עם ויץ מהקקל, היה אחראי על המשבצת של הקרקע, איזה משבצת מיישבים, אז ארצפלד היה אחראי על התור, ושלא יהיה קל הדבר ראש בעיניכם, כי על התור להתיישבות, כפי שכבר הזכרת בנושא של חניתה, זה לא העניין של מה בכך, עולמות, קולמוסים ושולחנות נהפכו על העניין הזה של מי יעלה להתיישבות קודם, אז זה... ארצפלד היה מהאנשים שהיו בגרעין הקשה, שהיו בעניינים. שלושת המילים האלה גם כן הפכו לאתוס, והסיפור מספר שברכבת ליישוב החמישי, או בעצם השישי שקם בשיטת חומה ומגדל, זה היה המושב הראשון שקם בשיטה הזאת, בית יוסף. וארצפלד ברכבת שומע איזשהו פזמון, איזשהו שיר, מאיזשהו נותר, ששומע אותו מנותר אחר שלפי דבריו כתב את השיר, קוראים לו זלמן חן. זלמן חן עמד באיזושהי עמדת שמירה, היכן שהוא בשרון, כשהוא מקבל דיווח
שקם יישוב בעמק בית שאן, והוא היה קצת בעניינים, והוא ישר מוציא את הפנקס, למרות שבן אדם לא אמור להוציא פנקס בזמן שמירה, הוא הוציא פנקס וכותב את השיר, שור וביט וראו. על פי האגדה הוא לומד את זה ברכבת, וכשהוא מגיע לעלייה של בית יוסף, שם כבר יש משהו חדש בעלייה לבית יוסף, וזה חגיגה. המיומנות מגיעה לרמה כזאת שגומרים את העבודה בזמן, ויש זמן גם לעשות איזשהו טקס בסוף העלייה. הימים, גם כיוון שאנחנו כבר יותר לעומק של האביב, הימים כבר מתארחים, ויש את האפשרות לעשות טקס, ועל פי האגדות, על פי האתוס, אברהם ארספלד עולה על איזה חבילת חציר, או על איזושהי במה מאולתרת, ומתחיל שורו הביטורו. נסתפק בזה. ואברהם ארצפלד עם השירה הזאת הופך להיות, זה הופך להיות ממש חלק, היא אומרת, לא, כבר, לא, יש לנו כאן לא רק סיפור, לא רק אתוס, יש לנו גם אווי שם ממש של חומה ומגדל, וזה בזכות האיש הזה ארצפלד. אז אנחנו כבר עם שישה יישובים וכבר יש לנו כאן משהו שמתהווה, אבל אין לנו כאן עדיין שיטה מדינית. המדינה נכנסת לתמונה בערך במאי 1937, כחצי שנה אחרי היישוב הראשון. כשאני אומר המדינה, אני מתכוון לבחור הזה. כשאומרים המדינה נכנסת לתמונה, זה האיש הזה, הוא האחראי, הוא בהגדרת התפקיד שלו, יושב ראש המחלקה המדינית, מעין שר החוץ של המדינה שבדרך. בפועל הוא מספר 3 בהנהגה הציונית, הוא מספר 3 אחרי ויצמן ובן גוריון. ויצמן ובן גוריון בשלב הזה הם במין טרנזישן כזה, שהכוח של ויצמן יורד והכוח של בן גוריון עולה. 3 שנים יותר מאוחר, בסוף המאורעות, ויצמן הוא כבר מה שנקרא אלטה זכן, ובן גוריון הכוח שלו ממריא שחקים, ושרתוק הוא מעין שר החוץ, הוא מספר וזה יחסי הכוחות האלה בין ויצמן ובין גוריון גם משקפים יחסי כוחות בין מה שקרה ציונות התפוצות, ציונות הגולה שכוחה יורד, לעומת היישוב בארץ ישראל שכוחו בהתאמה עולה. שרתוק נכנס לתמונה, כי למרות שהוא מצטלם והוא נראה, וגם בתודעה הקולקטיבית שלנו הוא זכור כאיזשהו פקיד אפרורי, שרתוק הוא היה מהראשונים להבין את המשמעות של תוכנית החלוקה, שכבר היה ידוע שהולכת לקרות, כי לויצמן היה חבר קרוב בתוך ועדת פיל, הוא עדכן אותו בדיוק מה קורה שם, ושרתוק הבין שמה שלא יהיה, בין אם תהיה תוכנית חלוקה או בין אם אנחנו נתנגד לתוכנית החלוקה, כמה שיהיה לנו יותר יישובים, מצבנו יהיה טוב יותר, והוא נכנס לעניין ההתיישבותי, למרות שזה לא התפקיד שלו. אברהם ארצפלד וויץ בהתחלה מאוד כועסים עליו, מה אתה דוחף את האף שלך בעניינים לא שלך? אבל מהר מאוד הם מבינים את הכוח והעוצמה ששרתוק מביא איתו, וכששרתוק נכנס לתמונה, המדינה נכנסת לתמונה, השיתוף פעולה עם הבריטים הופך להיות הרבה יותר עדוק, יש ממש לגליזציה של כל יישוב כזה, לפעמים אפילו הוא משתמש בטריקים כאלה של יהודי גלותי כזה, בשביל ליצור איזושהי הסכמה בדיעבד לכל יישוב כזה שקם, וגם הוא במקביל שרתוק הופך, הוא אחראי, בגלל שאתם יושבים כל כך קרוב, זה נורא מפריע לי כל הדיבורים האלה, בגלל ששרתוק, אתם יכולים ללכת אחורה, זה לא יפריע לי, אתם מדברים באמת בלחש. שרתוק במקביל גם הוא זה שאחראי על הלגליזציה של כוח המגן העברי, כי ב-1936 עם פרוץ המאורעות, כוח המגן העברי, שיהיה ברור, זה איזשהו ארגון קיקיוני של כמה אנשים בראשות אליהו גולום שמשחקים בחסמבה, אין ממש כוח מגן עברי, כי סמכו על הבריטים שזה תפקידם. ב-1939, כעבור 3 שנים, לצהל יש מיליציה, לצהל ההגנה, זה כבר ארגון שהוא חצי צבאי, ארגון מאוד מאורגן ומאוד חזק, שהרבה מהקרדיט זה לשרתוק, שהוא מול הבריטים
פועל כל הזמן להקצאה של עוד ועוד ועוד נוטרים חוקיים בשכר. ב-37 מצב המלד הערבי פעיל. אנחנו עדיין לפני, שאלה מצוינת, מאוקטובר 1936 עד אמצע, עד פרסום מסקנות ועדת פיל ביולי 1937, כביכול יש לנו 9 חודשים של עודנה, של אלימות ברמה נמוכה. זה לא אומר שלא קורה כלום. בפברואר 1937 נרצח יוסף לארס בבית שאן, הרופא היהודי, וקוראים עוד דברים. עוד 10 דקות, מצוין. זה 10 דקות בזמן פציעות, או שאני עדיין ב... 10 בזמן פציעות. אני כבר בזמן פציעות. וואו, טוב, אני ארוץ. 45 דקות. אז שרטוק נכנס לתמונה, וזה... והוא מתחיל ליישב. זה מה שורה לנגד עיני מפת החלוקה. עכשיו, לא הקראתי פה. את גבולות הארץ לא קבעו תביעותינו ההיסטוריות, אלא הנקודות שהיו לנו, תפקידנו עכשיו הוא לחטוף וליישב. עם האתוס הזה הוא נכנס לעבודה, כשעל מה הוא מדבר פה בעצם? מה הוא מדבר כאילו על איזה מאורע היסטורי, על מה הוא מדבר פה? ועדת פיל, כאילו שהוא ישב שם. אין ועדת פיל עדיין שהוא נכנס לתמונה, יש ועדת פיל אבל עוד אין מסקנות, הוא מדבר על תל חי. הוא מדבר על האתוס שארבעת הנקודות בגליל העליון הם אלה שקבעו את קו הגבול. אתוס שהיום אנחנו יכולים להגיד פה שהוא שגוי לחלוטין. כל אתוס תל חי למעשה, הקרב בתל חי היה קרב כושל, היישוב היהודי לא נתן להם את הגיבוי, ותל חי כזכור, העמידה על תל חי, מה פתאום? תל חי ניטשה בסוף הקרב, וכעבור יומיים ניטשה גם כפר גלעדי, אבל גם פה יש פער אדיר בין האתוס לבין העובדות, וזה לא מפריע לשרטוק להישען על האתוס הזה, ותזכרו, האתוס הוא מה שחשוב, לא העובדות. כי על האתוס אנחנו מחנכים את הדור, אנחנו עכשיו חוגגים את חג החנוכה, חג שהוא ניצחון במלחמה, אבל מה הנרטיב החזק של החג הזה? נס פך השמן, שככל הנראה, שלא שייך, בוא נגיד, לצד העובדתי של החג, אלא לצד המיתי שהומצא על ידי חז"ל מאוחר יותר. אבל אם תיקחו היום את נס פך השמן מחנוכה, אין חג. זאת אומרת שהאתוס הוא זה שקובע את ההווה ואת העתיד, ועם זה שרטוק נכנס לתמונה. נשאיר את זה פתוח, כן, נשאיר את זה פתוח, סליחה, נשאיר את זה פתוח. עכשיו גם תראו, ביחס לוועדת פיל, תראו מה קורה כאן. ועדת פיל נותנת את הגליל המערבי ליהודים, למרות שיש שם רק את נהריה באותו זמן. ועדת החלוקה שתבוא ב-48, תיתן את הגליל המערבי לערבים, למרות כל היישובים שהוקמו שם, כל יישובי חומה ומגדל. זאת אומרת שאין... האתוס הזה הוא, אפשר להגיד, ברוב המקרים לא נכון. אבל זה מה שחשוב, טירת צבי כבר מוקמת בהתאם לאסטרטגיה של שרטוק. שרטוק אומר קודם כל עמק בית שאן. ברגע שהוא נכנס לתמונה אומר קודם כל עמק בית שאן, ואיפה בעמק בית שאן? בשפיץ התחתון של עמק בית שאן שלא אמור היה להיות לפי מפת פיל, צפונית לבית שאן. עובר הגבול, אני אומר, אנחנו נמשוך אותו הכי דרומה שאפשר לכיוון טירת צבי, ושם מוקמת טירת צבי, וטירת צבי שווה להגיד עליה עוד משפט ככה בזמן פציעות. טירת צבי הייתה להם בעיה עם היישוב, הקיבוץ הדתי הראשון שקם בשיטת חומה ומגדל, ואין יישובים דתיים בעמק, זאת אומרת שאין להם, אני קורא לזה אינקובטור, קיבוץ שיהווה בשבילם אינקובטור שממנו הם יצאו. מאיפה יוצא טירת צבי? מבית אלפא. ואל יקל הדבר בעיניכם, אני ואתם שלא גדלתם בקיבוץ של השומר הצעיר לא תבינו זאת, אבל אני שגדלתי בקיבוץ של השומר הצעיר, זה דבר שהוא... לא רק שהם נתנו לחצר. חזם בהיכל, אתה יודע שזה. זה צלם בהיכל, ולמרות זאת הם נתנו לאנשי טירת צבי, הם נתנו להם מקום והקצו להם חדר אוכל כשר. ואומרים
ואם יש איזשהו אתוס, הרי כל האתוס לגבי חומת מגדל הוא רובו לא נכון, כל המאבק כנגד אומה רשעה, ממלכת אביליון על רשעה, זה כבר למדנו שזה לא נכון. אם יש משהו שכן צריך ללמוד מהאתוס של חומת מגדל, זה האתוס הזה של האחדות. זה שהשומר הצעיר משתפים פעולה עם קבוצת רודגס, זה משהו נפלא. אומרים שהיציאה מבית אלפא לטירת צבי היה אירוע כל כך מרגש, שממש אנשים עמדו עם דמעות בעיניים, מבית אלפא נתנו להם איזשהו מגילה כזאת לאנשי טירת צבי שאומר, עד עכשיו אנחנו היינו, תפקידנו היה לשמור על העמק ואנחנו מעבירים את זה לכם. נתנו להם תמיכה לוגיסטית אדירה, כל מה שהם היו צריכים. האתוס סביב טירת צבי היה כזה שעד היום בזיכרונות ששאלו כמה מסעיות יצאו מבית אלפא לטירת צבי, אז המספרים נעו בין 20 ל-100, כשהאמת ההיסטורית אמרת שכנראה היו 7, זאת אומרת היה פה איזשהו... בקיבוץ, בעלייה לטירת צבי, פעם ראשונה שיש תופעה של מסתננים. כל כך אנשים רצו להיות חלק מהאירוע הזה שהסתננו באופן לא חוקי. היה איזה מין שליש כזה שרושם מי בכל רכב, והיה מסתננים שבאו עולים לא לגליים כאלה שפתחו את הברזנט כדי להיות חלק מהאירוע הזה. מה זה בכל פינה? שם זה שוב. כן. טירת צבי, עוד משהו שלא הזכרתי לגביהם, ובשביל לחזור אחורה ולהסביר למה תל עמל עשתה את ה... עוד שתי דקות. למה תל עמל? למה תל עמל הייתה זאת שפרצה את הדרך? המשבצת של תל עמל הייתה שייכת לטירת צבי. אדמות תל שוק. איך הם גילו את זה, אנשי טירת צבי? קוריוז ככה משעשע. טירת צבי ישבו איפשהו באזור פתח תקווה. והם, אחד מהם, אחד מהחבורה הזאת, היה מאוד סקרן והרפתקן ורצה לראות במו עיניו את האדמות שהבטיחו להם בתל שוק. הוא מגיע בדרך כזאת או אחרת לקיבוץ בית אלפא, שותה תה, שותה מים, ואז שואל את אנשי קיבוץ בית אלפא, אם מישהו יודע איפה זה אדמות תל שוק? אומרים לו, כן, בטח, פה מאחורי, תעבור את החורשת אקליפטוס, תמשיך 2 קילומטר מזרחה, ואתה כבר תראה שם את אנשי תל עמל שותלים את הגן ירק, זורים את הגן ירק. וככה אנשי טירת צבי, התמימים האלה, הדתיים האלה, התמימים, הגרמנים, היקים, הבינו שזה שהבטיחו להם, זה עדיין לא אומר כלום, צריך לקבוע עובדות בשטח. התל עמלים שהיו ארץ ישראלים הבינו את הדברים האלה יותר טוב מכולם, ובגלל זה תל עמל פרצה את ה... היא זאת שפרצה את הדרך לכולם. העלייה לחניתה והניסיים בזה כבר הזכירו את חניתה, אבל רק בהקשר שלנו, המאפיין, חניתה היא בסך הכל מספר 17 או 16 ברשימה, 17, כן, לפי הספירה נגיד הנכונה. צריך להבין שבין תל עמל לחניתה היו יישובים מפורזים, וגם אחר כך קמו יישובים מפורזים. למה חניתה עם קין הפכה לאתוס? כי חניתה יש רק אחת. תל עמל הייתה ראשונה, אבל חניתה זה חניתה. אולי יש פה התשובה מחולקת להרבה, אבל אחת התשובות היא קודם כל שלא הייתה, חצי שנה לפני חניתה הייתה הפסקה התיישבותית. חלק מזה זה כנראה כישלון של תוכנית החלוקה של ועדת פיל. אשכול קצת יצא הרוח מהמפרשים, בכל פן סיבה כזאת אחרת, חצי שנה לא קמו יישובים חדשים בארץ ישראל, ואז פתאום חניתה. התשובה השנייה זה שחניתה פעם ראשונה שקם יישוב בלי שום הצדקה כלכלית. בימים של אוסישקין, זה לא יכול להיות דבר כזה, אוסישקין לא היה מסכים שזה יקרה, אבל אוסישקין בשלב הזה הוא גם כן הופך להיות אלטקאקר, ובמקומו כוחו של יוסף וייץ עולה, ויוסף וייץ ביחד עם שרטוק, הם פעם ראשונה מקימים יישוב שאין לו שום הצדקה כלכלית, אלא אך ורק הצדקה פוליטית מדינית. הסיבה הנוספת שחניתה הפכה לכזאת אתוס זה שלא הייתה ברירה, בשביל להרים מבצע כזה כמו העלייה לחניתה, המבצע כזה חסר תקדים, אם לא היו יוצרים כזה עניין, כזה בז סביב העלייה לחניתה, זה פשוט לא היה קורה. העלייה לחניתה הייתה משהו, אירוע מכונן בתולדות הציונות, זה אירוע שכל כך הרבה אנשים רצו, 500 איש שהיו בחניתה זה ברי מזל מתוך מאות אנשים שנשארו בחוץ, שלא הסכימו להם להשתתף, שלא היו רשומים להשתתף במבצע הזה. ערב העלייה
כשמדברים על חניתה, הבעיה שלי זה לא כמו בשאר הגויים, בשביל למצוא תמונות, אלא לברור את התמונות, כי בחניתה היו גם הצלמים שצילמו בסטילס, וגם לפחות צלם אחד שצילם בווידאו, ואנחנו רואים פה את כל גדולי האומה, את וייץ ואת ארצפלד, ולדעתי זה בן צבי, אבל אני לא בטוח. אפשר לראות את התנחתה ואת הפיקוד העליון, יגאל אלון, והנה אני כבר מסיים, אז השלב הבא ביישובי חומה ומגדל, אחרי הספר הלבן, זה שהפיקוד, חניתה היא הפעם הראשונה שאמרת נחמון, מבצע של ההגנה, אבל היא היחזות. היחזות נחל הראשונה זה חניתה, נותנים את זה לצבא למעשה, שיקים את הנקודה, כדי להעביר את זה אחר כך לגורם מיישב. אילון הייתה צריכה ליישב את חניתה, אבל בגלל מאבקים פוליטיים זה נדחה ונדחה, עד ש... זה כבר הזכרת. השלב הבא זה שבאמת ההגנה הופכת להיות הגוף המבצע של יישובי חומה ומגדל, וההגנה אחרי שהיישוב מוכן, מבוצר, מעבירה את זה לגורם, לקבוצה המיישבת. נגבה הייתה גם כן יישוב מיוחד בגלל המיקום שלה, דחפו לעומק השטח דרומה. כשבנגבה כבר יש את העניין של לקבוע עובדה בשטח גם כנגד הבריטים, אבל צריך לזכור, עדיין החומה והמגדל זה לא כנגד הבריטים, זה כנגד הערבים. עדיין המצב הביטחוני הוא כזה שמקימים חומה ומגדל. א', כי זה כבר הפך זה הפך לנורמה שמקימים חומה ומגדל, ועדיין יש צרכי הגנה. וכשאומרים כנגד הבריטים, זה לא בגלל שהבריטים אומרים, יש פה חומה ומגדל, אז לא נפרק, אלא שצריך להספיק כמה שיותר. זה לא שאת נגבה הקימו בלילה כפי, כמו במיתוסים. השיירה יוצאת בלילה, ואולי מתחילים גם את העבודה, את ההתארגנות בשטח בלילה, אבל רוב ההקמה נעשית ביום, כי אי אפשר לבנות בלילה. הרעיון הוא להקים כמה שיותר עד הבוקר, כי לוקח זמן להביא את המושל מעזה, ועד שהמושל מעזה יבוא, כבר היישוב יהיה כמעט מלא, אז יהיה לו קשה להגיד, טוב, עכשיו תפרקו. יותר קל להגיד, חבר'ה, תעצרו, אתם לא עושים כלום, אבל להגיד לפרק זה כבר קשה. לכן בונים כמה שיותר בלילה. רק תמונה האחרונה, זה גם כן מנגבה. ערבים באים לראות את תופעה, זה יורים את זה בהמון תמונות של יישובי חומה ומגדל. הערבים באים להתפעל. מי שהכי התפעל והכי הבין, גם בזמן אמת, מה קורה פה זה הערבים. ב-11 בדצמבר ראינו שהיישוב היהודי לא כך מתפעל ממה שקורה שם, אבל באיזשהו עיתון ערבי בחיפה כבר מתפרסמת ידיעה, אנחנו הורסים והם בונים. לא מצאתי את הידיעה הזאת, אלא רק ציטטתי ציטוט, אז אני לא הבאתי אותה למצגת. הערבים מתפעלים מהסיפור הזה, והנה הספירה המקסימליסטית של 60 נקודות חומה ומגדל, שאפשר לראות ששינו את המפה. תודה על הזמן פציעות. אפשר לשלוף את זה ככה או שצריך...